אז אני רוצה ללמד אתכם היום ולדבר קצת יותר מתוך דווקא מה שעלה פה על ההורה המברר. בסדר? אני רוצה שתבינו מה זה להיות הורה מברר ולמה זה כל כך קריטי בשיטה של בשביל ההורות. אוקיי, מה זה להיות הורה מברר? כשאני מדברת על הורה מברר, זה הורה סלש איש חינוך, כי כשאני מתייחסת להורה, הוא איש חינוך מבחינתי, אוקיי? גם אם הוא לא למד חינוך מעולם ולא ילמד לעולם. איש חינוך והורה מברר זה אחד שיודע לשאול שאלות, אוקיי? עכשיו תגידו לי, כולם שואלים שאלות, אבל לשאול שאלות מבררות זה אומר שאני לא מניחה הנחות. ההורה המשער, האיש חינוך המשער היה מאוד מאוד מופיין בעידן הקודם, בשנים עברו, שנות ה-70, שנות ה-80, שנות ה-90, שהנחנו הנחות על הילדים, הנחנו הנחות על ההורים שלהם, הנחנו הנחות על כל דבר. יצאנו מתוך נקודת הנחה, שכל דבר שאנחנו אומרים הוא ברור, הוא מבוסס, כלומר, אמרתי לך לא לשפוך את המרק, אתה תיפול, אם תקפוץ ככה אתה תיפול, אם תדברי אליי לא יפה, אז לא יהיו לך חברים. כל מיני דברים, או שקרו דברים, שהילד שלי קרא לו משהו, הוא רב עם חבר, או היא רבה עם חברה, אם היית מקשיבה לי, היית יודעת. אוקיי, אבל אני לא יודעת מה קרה. אני לא שאלתי בבירור מה קרה שם, אבל אני הנחתי הנחה, שאם קרה ככה, זה כתוצאה מככה. אוקיי? וזה היה בעידן של היותנו משערים. והיום, במאה ה-21, שאנחנו מבינים שהחינוך עלה רמה, והחינוך זאת סוגיה הכי משמעותית באנושות. ושמחקרים שיש דוד פסיק, פרופסור מאוד מאוד מעניין, שמתעסק בחינוך ובטכנולוגיה. והוא מדבר על זה שב-30 שנה הקרובות, רוב המקצועות שאנחנו מכירים היום כבר ייעלמו מעולם, הם לא יהיו. ואפילו עכשיו אני קוראת מחקרים שכבר לא 30 שנה, זה בין 15 ל-20 שנה, ייעלמו בעולם המקצועות. אנחנו יש לנו אחריות כאנשי חינוך להכשיר את הילדים לחיים במאה ה-21. לחנך אותם לשאול שאלות, אבל לא נצליח, כאילו בלי המודלינג, לא נצליח לחנך ילד לשאול שאלות ולברר עם עצמו איך הוא מרגיש, מה הוא חושב, איך אפשר היה לעשות אחרת, מה אפשר היה ללמוד מהסיטואציה הזו. אם לא נהיה מודל להורה מברר, אם לא נהיה מודל למי ששואל שאלות ומאפשר לילד לבדוק בפנים, בתוכו, את התשובות, לא נצליח להיות הורה מברר ולא נצליח להכין אותם לחיים במאה ה-21 ולא נצליח לעזור להם לנבא את העתיד שפה, הוא כבר פה. כי הורה מברר ישאל שאלה, מה יכולת לעשות אחרת? הורה מברר ישאל שאלה, ואיך אתה מרגיש עם מה שקרה? הורה מברר ישאל שאלה, אם היינו מתחילים מההתחלה, מה עוד אפשר היה לעשות? איש חינוך מברר עם בין ילדים, בכיתות, עם סטודנטים, זה לא משנה. מה זה גרם לך להרגיש? מה את חושבת? כשילדים מגיעים לאמא שלהם או לאבא שלהם ושואלים אותם, אמא, מה את אומרת שאני אלך עם החברה הזאת או עם החברה הזאת? כמה נוח להגיד כבר מתוך הבטן שלנו, מתוך האהבה והחיבור שלנו לילד הזה או לילדה הזו, להגיד תלכי עם זו או תלכי עם החברה הזו? אבל אני, כהורה מברר, אני אשאל את השאלה, מה לך בה? מי עושה לך הכי נעים? עם מי את מרגישה הכי נוח? איזה חברה באה לך היום? מה שהיה הוא לא מה שיהיה. זה לא אומר שאם הייתי עם החברה הזאת אתמול אני אהיה איתה מחר ואני אהיה איתה מחרתיים. לאו דווקא. הורה מברר יודע לשאול את השאלות הנכונות. הורה מברר הוא לא רק שואל שאלות נכונות. איש חינוך מברר הוא גם מוכן לכל תשובה שתבוא. גם אם היא לא תואמת את הערכים שלו. היא מבררת כתפיסת עולם, וגם להיות הורה מברר זו תפיסת עולם. זה גם בשיחה חברית, אגבית עם חברה עכשיו, אני לא אניח הנחות. לא על הבן זוג שלה ולא על החברה שלה ולא על השכנה שלה. אני אברר. ואני גם לא אניח הנחות איך היא הרגישה. אני אברר. אני אברר. וזו המשימה של החיים שלנו כדי להכין ילדים לחיים במאה ה-21, להכין אותם מוכנים, להוציא אותם עם סל כישורים ויכולות. אני צריכה להיות מבררת.